יום טוב לכולם, בשם השם נעשה ונצליח, עזרנו מעם השם עושה שמיים וארץ. רבותיי יקרים, אני לא נוהג להוציא הודעות ככה קוליות, אבל יש אנשים משמיצים, מסלפים דברים, מוציאים דברים, בלי לבדוק, בלי לשאול, בלי לחקור, קוראים לי כופר בחזל חלילה. הם שמעו שאמרתי בשיעור האחרון שעלה, מתוך שיעורי הקבוע בעיר יבנה, שחזל גילו לנו את השקר שיהיה בדורות האחרונים. והם לקחו את המילים שלי שאני אמרתי שחזל שיקרו לנו. תבין מה שצריך. אני אומר לכם, תדעו לכם, שבקרוב באמת באמת הפתעות גדולות, לא כמו שחשבתי דווקא במלחמות, דברים כאלו, הפתעות גם בעניינים של התורה עצמה. ממש, דברים גדולים. השקר שחזל אמרו לנו בגמרא זה לא שקר שכולם חושבים. זה הטמעה של שנים על גבי שנים של שקר, והרבה ספרים, באמת הרבה ספרים בספרייה הולכים להיעלם. הרבה ספרים בספרייה הולכים להיעלם. הולך להיות בירור אחר בירור וצירוף אחר צירוף. זה מפחיד מה שהולך לבוא, מפחיד מה שהולך להיות. באמת. אני לא יודע, אני מקווה שאנחנו נזכה. אם לא, כמה זמן הוא במשיח? כמה זמן? 200 ו... כל מי שמכיר אותי, כל מי שמכיר את דרשותיי, יודע שאני לא זז מדברי התלמוד, לא זז מדברי חזל, ואמרתי וחזרתי כמה פעמים, שכל מי שאומר שחזל טעו או שיקרו, הרי הוא אפיקורס, הרי הוא רשע מרושע. אבל אנשים מנסים להשמיץ, מנסים לרמוס, וזה נובע מדבר אחד, מתוך קינה. אנחנו מתקרבים לפרשיות של המרגלים, פרשיות של קורח. מה שעושים כנגדי זה משנאת חינם. גם אם אתם חושבים שאמרתי משהו, תשלחו שאלה, תשאלו, לא. הם החליטו לפרסם את הדברים. מפרסמים את הדברים בערוצים שלהם. הם קוראים לי כופר בחזל. על מה? לקחו קטע קצר, שאמרתי דבר, שכל ילד מבין שהתכוונתי שחזל גילו לנו את השקר, הם נתפסו על זה שלא הבארתי את זה כמו שצריך. וברור שאנחנו נסביר את כוונתנו, שחזל אומרים לנו בדור האחרון, בתלמוד בבלי, מסכת סוטה, דף ממתת עמוד ב', בעקבות משיחה, חוצפה יסגה. בעקבות המשיח, זאת אומרת, בזמנים האחרונים, לקראת משיח צדקנו, החוצפה יסגה, והיוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה, והיין ביוקר. ומלכות תהפוך למינות, ואין תוכחת. בית ורד יהיה לזנות, והגליל יחרב, ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר, וכו' וכו'. אז חז"ל הקדושים גילו לנו את השקר שיהיה בדורות האחרונים. ולכן אמרתי שם בדרשה שהרבה ספרים הולכים להיעלם בקרוב מספרי ההיסטוריה. הרבה רבנים שכתבו ספרים בדורות האחרונים שהם שקריים והם נביאי הבעל, כתבו כל מיני שטויות שלא כדרך הראשונים, הרבה ספרים הולכים להיעלם. זו הייתה הכוונה שאמרתי שחז"ל גילו לנו את השקר שיהיה בדור האחרון. והם העלו שאני כופר. יפה מאוד. הם הוציאו לעז על בן אדם בלי לשאול את דעתו. איפה מה שכתוב בחושם משפט? סימן י' ז' שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. לצערנו הרב, רבותיי יקרים, אנשים משמיצים, מסלפים, לא שמים לב למה שהם עושים. אבל השופט כל הארץ, הוא יעשה משפט. איני מפחד מאף אחד. כל מעשיי לשם שמיים. הקדוש ברוך הוא יודע את ליבי. רחמנה, ליבה ברא. אז לכן אני מבהיר שוב. אין טעות בחזל. חזל מעולם לא טעו. חזל ידעו שהארץ היא שטוחה. חזל ידעו מה יהיה בדורות האחרונים. אז כל מי שמנסה לסלף את הדברים שלי, ומנסה להוציא אותי לא בסדר, כי הוא לא יכול להתמודד עם האמת. הכל מקינה. הכל משנאת חינם. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה בכל מעשי ידיכם. אמן כן יהי רצון.